העבודה הכי מעניינת מאז ומתמיד הייתה דיילות. אז בואו נדבר על איך השכר שלהם עובד ואיך הן מרוויחות. דבר חשוב אני צריך להגיד לפני שאני מתחיל, זאת פאקינג עבודה קשה. הייתם פעם מלצרים? אתם יודעים כמה זה קשה? תוסיפו על זה טיסת שוקולד, תקנחו מעל בקצת ישראלים תקועים בקופסה צפופה ולא יכולים לצאת, ותבינו שזה פאקינג קשה להיות דיילים. ועדיין, אם אתם או אתן חושבים שזאת העבודה שמתאימה לכם ואתם יכולים לשרוד את כל האתגרים שאמרתי, בואו נדבר על איך באמת דיילות מרוויחות. את התשובות האלה נתנו לי כמה חברים קרובים ואפילו לקוחות שהיו לי שהם היו דיילי אוויר, ולכן אני יכול לשתף את התשובות שלהם כמובן באופן אנונימי. עכשיו, אני לא אגיד לכם באיזה חברה זה היה, אבל היא מאוד מאוד מוכרת בגדולה ומתחרזת עם יקר על. אתם יכולים לנחש כמובן איזה חברה זה בכיף. אז בואו נתחיל עם שכר בסיס. השכר שאותו הם מרוויחים שעתי, הוא עובד מרגע המראה עד רגע הנחיתה. זוכרים את הרגעים האלה שהם עוזרים לכם, שמקדמים אתכם לשורות ואולי עוזרים לכם להרים את המזוודה? על זה הם לא מקבלים כסף בכלל. רק מרגע שהמנועים פועלים והמטוס מתחיל להמריא, רק משם מתחיל לספר עליהם הכסף. ככה זה עובד. אבל רק שתדעו שעל השעות שהם היו באוויר הם לא מקבלות שכר מינימום. זה להפך אפילו כפול ולפעמים אפילו משולש משכר מינימום רגיל, ככה שזה לא רע. אבל שוב, רק מרגע ההמראה ועד הנחיתה. כל שאר הזמן שהם עוזרים לכם, לא נחשב. אז זה השכר בסיס. איך מגיעים לעבודה? יש מוניות הלוך חזור, כן, מונית פרטית לעבודה, נשמע כמו חלום. ככה זה באמת עובד, לפעמים מצטרפים עוד אנשים על הדרך, אבל לרוב זה מונית פרטית. וזה די נחמד מאוד, אני לא הייתי מתנגד להיות עם כמה אנשים במונית, אבל אתם מוזמנים להתקטנן על זה כמה שאתם רק רוצים. רוב הטיסות הם הלוך חזור, לדוגמה, אם אתם טסים לבוקרשט, אז יש לכם 3.5 שעות הלוך, 3.5 שעות חזור, סך הכל ביחד 7 שעות, תל אביב, בוקרשט, תל אביב. טיסות כאלה נקראות קוויקי, כי זה מהיר וקל, אלה הטיסות הקצרות ביותר. אבל יש גם טיסות עם שהיות. יש חוקים שונים לכל חברת תעופה, אבל עד כמה שידוע לי, לכל טיסה מעל 6 שעות הדיילים מחויבים במנוחה, כלומר שהייה ביד לתקופת זמן מסוימת, לרוב זה מעל 25 שעות, של מנוחה ביד ולא לעלות ישר לטיסה חזרה, כמו בדוגמה שהצגתי על בוקרשט. בנוסף, כשהם ביד הזה הם גם מקבלים כסף לבזבוזים. לדוגמה, ממה שאמרו לי, בכל מנוחה ביד מסוים מקבלים שכר של 400 שקל, כן, בזבוזים יומי. ואם בזבזתם פחות, מעולה, אז נשאר לכם יותר בכיס. יש גם טיסות שיש מנוחה של יותר מ-24 שעות, לדוגמה יומיים ושלושה, ועל כל יום כזה מקבלים כסף של בזבוזים, שאמרנו זה באזור 400 שקל, על כל יום. וככה כשאתם עושים טיסות ארוכות, כמו לדוגמה ניו יורק או לוס אנג'לס, אתם מקבלים המון כסף על דבר כזה, כי זה לא רק הטיסה של 15 שעות, זה גם השכר לבזבוזים שיש לכם על כל יום מנוחה. חוץ מכל הכסף שאתם מקבלים בתלוש השכר, אתם זכאים גם לשוברים והנחות מסוימים. בין אם זה בחברות תעופה שאתם עובדים, או אפילו בחברות תעופה בינלאומיות אחרות, כלומר האל על של מדינה אחרת, דוגמה רומניה או הונגריה או דברים כאלה, גם לשם אתם מקבלים כל מיני שוברים והטבות מיוחדות. וזה לא רק לכם, גם לבן זוג או להורים יש הטבות פסיכיות, זה באמת הטבות מטורפות, ואני אגיד לכם שלפעמים עד 100% הנחה לכרטיס. וחשוב לי לציין שלהתמודד את התפקיד הזה זה לא קל בכלל. יש המון מבחנים והמון בחינות שצריך לעבור בשביל להגיע ולהתקבל ולעבוד בעבודה כזאת. אז אם חשבתם על להיות דיילות או דיילים, אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם להבין כמה מרוויחים. עוד משהו קטן לפני סיום, יש זמנים שאתה לא יכול לעבוד בתור דייל בגלל מנוחה שאתה חייב לקחת אחרי טיסה, ובגלל זה המשכורת שלך באיזשהו שלב היא מוגבלת. כלומר, אתה לא יכול להגיע עד תקרת שכר מסוימת כי אתה לא יכול לעבוד יותר בגלל זמני המנוחה. ולכן כמעט לרוב הדיילים יש הכנסה נוספת. אם מעניין אתכם אגב איזה אפיקי הכנסה אתם יכולים להגדיל בתור דיילים, אתם מוזמנים לגשת לסרטון ההוא. אז אתם לא חייבים להיות בעבודה הזאת כל החיים, אבל זה אחלה בוסט לחיילות משוחררות ולאנשים שאין להם התחייבות למקום שהם גרים בו. שיהיה הרבה בהצלחה חבר'ה, ותעשו כסף. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, אני ממליץ לכם לגשת לאחד משני הסרטונים האלה, שבו תוכלו לשמוע עוד תוכן על עבודות, על שכר ועל איך להרוויח הרבה כסף. אם אהבתם את הסרטון, אני נורא אשמח שתעשו לייק, תשאירו תגובה ותעשו כמובן סאבסקרייב לערוץ. חבר'ה, נתראה.